שלום, שלום לכולם. היום אני רוצה לשתף אתכם על פרויקט שפיתחתי בתחום הביטקוין. מה שאני עשיתי בפרויקט הזה זה לאסוף נתונים של מחירי הביטקוין מ-2018 עד היום. לאחר מכן השתמשתי במודל LSTM כדי לראות אם המודל יודע לחזות את המחירי העבר, ואז בעצם השתמשתי בגרף כדי לראות מה בעצם הוא חזה לעומת המציאות. לאחר מכן המשכתי להשתמש במודל STM ובעוד מודלים שונים של פרופט, ארימה ומודל נוסף של אסמבל שבעצם שילב בין כולם כדי לחזות את המחירים לשנה הקרובה. עכשיו אנחנו נראה את המתודולוגיה של איך בעצם עשיתי את זה. בשלב הראשון אני הורדתי את הנתונים מקיגל-האב, אחרי זה טענתי את הנתונים והדפסתי שורה של קולמס כדי לראות איזה נתונים יש לי. זה הנתונים בעצם שאנחנו עובדים איתם, open time, open high, low, close ו-volume close time. זה בעצם נתונים שלאחר מכן איבדתי אותם כדי בעצם לייצר עמודות שבעצם יהיו רלוונטית לחיזוי מחיר הביטקוין. בשלב הזה אמרתי את העמודה של open time לפורמט של תאריך ושעה. אחרי זה מיינתי את הנתונים לפי תאריכים כדי להבטיח סדר כרונולוגי. המטרה שלי הייתה להכין את הנתונים על ידי סינון עמודות לא נחוצות והבטחת סדר נכון. בשלב השלישי עשיתי הנדסת תכונות, שזה בעצם הוספה של עמודות חדשות שגם יוסיפו לי את המחירים של הביטקוין מבחינת שינויים יומיים, תשואות, תנודתיות וממוצעים נעים. לאחר מכן עשיתי נרמול של כל הנתונים כדי בעצם שנוכל להביא את כל הנתונים לאותו קנה מידה כדי בעצם לשפר את ביצוע האלגוריתם. זה שלב הכרחי וחשוב כדי למנוע בעיות בחישוב האלגוריתם, שבעצם זה גם עוצר לנו בעצם למודל להתכנס מהר יותר ולהגיע לתוצאות יותר מדויקות. בשלב של יצירת קבוצות נתונים מעבור ל-STM אנחנו מכינים את הנתונים למודל שלנו. ראשית אנחנו מגדירים את פונקציה בשם create dataset. הפונקציה הזאת בעצם מקבלת את הנתונים המנורמלים שלנו ומחלקת אותם לרצפים של 30 יום. כל רצף כזה משמש כקלט למודל והמחיר ביום ה-31 הוא היעד לחיזוי. לאחר מכן אנחנו מפעילים את הפונקציה על הנתונים שלנו. X מכיל את רצפי הקלטים ו-Y מכיל את ערכי היעד המתאימים, ובסוף אנחנו מדפיסים את מספר הדוגמאות שנוצרו. בשלב הזה אנחנו מחלקים את הנתונים לסט אימונים ולסט בדיקה. החלוקה הזאת בעצם מאפשרת לנו להעריך את ביצוע המודל שהנתונים לא ראו קודם, וכך בעצם לאמן את המודל להגיע לתוצאות הכי מדויקות שאפשר. בשלב זה של הפרויקט אנחנו בונים ומאמנים את המודל LSTM שלנו. המודל שלנו מורכב משתי שכבות, כל אחת עם 50 יחידות ושכבת פלט צפופה עם יחידה אחת. השכבה הראשונה מקבלת את צורת הקלט של הנתונים שלנו, ולאחר מכן אנחנו מקמפלים את המודל. אנחנו משתמשים באופטימייזר אדם ובפונקציית הפסד של שגיאה ריבועית ממוצעת, MEC, שהן נפוצות בבעיות רגרסיה כמו שלנו. ובסוף אנחנו מאמנים את המודל. המודל מואמן על נתוני האימון למשך 15 הפוקות עם גודל הצבה של 32, EPAX ו-Batch Size. זה מאפשר למודל ללמוד את הדפוסים בנתונים ולהתאים את המשקלים שלו בהתאם. תהליך זה הוא לב ליבו של הפרויקט, וכאן הוא לומד בעצם לחזות את מחירי הביטקוין על סמך הנתונים ההיסטוריים. עכשיו שהראינו מה עשינו עם ה-LSTM כדי להכין אותו ללמידה, אנחנו נדבר קצת על ה-LSTM. אז בעצם ה-LSTM הוא סוג של רשת עצבית שחוזרת על עצמה, שנודע לעבוד טוב יותר במיוחד עם נתונים סדרתיים. היתרון הגדול של ה-LSTM הוא ביכולתו לזכור מידע רלוונטי לאורך זמן ולשכוח מידע לא רלוונטי. אז איך בעצם הוא עובד? ה-LSTM בנוי מיחידות שנקראות תאי זיכרון, memory cells. כל תא זיכרון מכיל 3 שערים עיקריים שמנהלים את המידע. שער שכחה, הוא מחליט איזה חלק מהמידע הקודם לשכוח. לדוגמה, אם אתה מנסה לחזות את מזג האוויר לפי סדרת נתונים, המודל עשוי לשכוח פרטים ישנים כמו מזג האוויר מלפני שנה. שערי כניסה, הוא מחליט איזה מידע חדש להוסיף לזיכרון. לדוגמה, אם יש שינוי במגמה, כמו התחלה של עונה חדשה, המודל יוסיף את המידע החדש הזה לזיכרון. שער יציאה, מחליט איזה מידע מהזיכרון יועבר לשלב הבא ברשת. לדוגמה, אם אתה מנסה לחזות את מחיר האוויר מחר, אז המודל ישתמש רק במידע הרלוונטי ביותר עבור החיזוי.
תהליך העבודה של ה-LSTM הוא קלט נכנס, הנתונים נכנסים, מוזנים למודל, הנתונים של הביטקוין, עיבוד הנתונים, המודל מחליט מה לשמור בזיכרון, מה לשכוח ומה להעביר הלאה בשערים, חיזוי התוצאה, המידע המועבד עובר לרשתות נוספות או לשכבה סופית כדי לייצר את החיזוי, למשל מחיר הביטקוין מחר. אז למה בעצם ה-LSTM טוב בחיזוי? יש לו יכולת לזכור לאורך זמן, הוא יכול לזכור מגמות ומידע קריטי לאורך תקופות ארוכות, בניגוד ל-RNN רגיל, שיש לו נטייה לשכוח מידע מהר מדי. יש לו שליטה במידע, השערים שלו מאפשרים להתמקד רק במידע החשוב לחיזוי. בשלב 8, חיזוי והערכת ביצועי המודל, אנחנו משתמשים בסט בדיקה לחיזוי מחירים ומעריכים את דיוק המודל. פעולות העיקריות שלנו זה לבצע חיזוי ל-X-Test, ואז אנחנו מחשבים את מדדי הביצועים, MCE ו-MPE, והמטרה שלנו להבין כמה המודל מתאים לנתונים. שלב זה מאפשר לנו בעצם להעריך את כמה טוב המודל שלנו מצליח לחזות את מחירי הביטקוין ומספק לנו מדדים כמותיים לביצועי המודל. בשלב הזה אנחנו בעצם מציגים את התוצאות של מחירי הביטקוין הנוכחיים, הריאליים, לעומת הפרדיקט, מחירים שאנחנו חוזים שיקרו. אנחנו מוסיפים את הנתונים שמצאנו בעזרת המודלים לתוך הגרף, ולאחר מכן אנחנו ממחישים אותם בצורה ויזואלית. כאן אפשר לראות את ה-Model Prediction, this actual values. אפשר לראות ב-actual, שזה בעצם בכחול, את המחירים שקרו בזמן באמת, כאילו בחיים האמיתיים, לעומת ה-Predicted שמשתמש במודל של ה-LSTM. אפשר לראות שבעצם המודל שלנו הוא לא מדויק ב-100%, אבל הוא יודע לחזות מגמות. מתי יש מגמה של ירידה, מגמה של עלייה, באופן כללי. בשלב הזה אני בעצם בניתי פונקציות סרים ופרופט. פרופט ישמש אותנו לכליל לתחזיות סדרות זמן עם עונתיות, סרים המודל המבוסס על עונתיות ותחזיות סטטיסטיקות. אנחנו מתאימים את המודלים שעבדו על הנתונים והם יבצעו תחזיות למחירים של הביטקוין. ובעצם המטרה שלנו להשוות בין תחזיות סטטיסטיות לאלה של המודל של ה-LSTM. בשלב הזה אנחנו משתמשים בפונקציות של הסרים הפרופט ו-LSTM ובשיטה משולבת של SMB לחיזוי מחירים עיקריים. הפונקציה של predict next year בעצם מבצעת חיזוי למחירי הביטקוין השנה הקרובה בעזרת המודלים. היא מבטיחה שצורת רצף האחרון נכונה ומחצת את המחיר האחרון הידוע. הפונקציה מבצעת תלולה עבור כל יום בתקופת החיזוי ומחזה את הערך הבא באמצעות המודל. מבצע דנורמליזציה של החיזוי, מיישמת תיקון מגמה עם גורם אקראי מבוקר, מעדכנת את רצף הנוכחי לחיזוי הבא, היא מחזירה רשימה של המחירים החזויים. לאחר הגדלת הפונקציה הקוד מבצע חיזויים לשנה הבאה באמצעות מספר שיטות. LSTM משתמש בפונקציה predict next year עם המודל המואמן. פרופט משתמש בקריאה לפונקציית פרופט פורקאסט שהוגדרה קודם לכן. ארימה קורא לפונקציה ארימה פורקאסט שהוגדרה קודם לכן, ואסמבל משלב את כל התחזיות של LSTM, פרופט וארימה באמצעות פונקציה אסמבל פורקאסט. כל אחד מהשיטות האלה מספקות תחזית למחירי הביטקוין לשנה הבאה, מה שמאפשר השוואה בין הגישות השונות ויצירת תחזית מאוזנת יותר. בשלב הזה של הפרויקט אנחנו מציגים את תוצאות החיזוי השונים באופן ויזואלי. אנחנו מציגים את המחירים ההיסטוריים של הביטקוין, תחזית של 4 השיטות השונות. עכשיו שנראה בגרף הבא. המטרה שלנו בעצם להמחיש את התחזיות ולקבל תובנה לגבי מחירי הביטקוין בשנה הקרובה. אז כמו שאפשר לראות בגרף, יש לנו את ה-Historical Prices שזה בכחול, שזה גם מה שקרה לפני. יש לנו את ה-LSTM Forecast שבעצם משתמש במודל שבנינו לחזות את המחירים. יש לנו את ה-Profit Forecast שכאן אפשר לראות אותו בירוק. יש לנו את ה-Rima Forecast שהוא אפשר לראות אותו בכחול. ויש לנו את ה-Assemble Forecast שזה בעצם שילוב של שלושתם ביחד לפי האחוזים משתנים. לגבי הערכת ביצועים, אנחנו נתמקד בחלק הראשון של הפרויקט. בחלק הראשון של הפרויקט יש לנו את המידע שידעו לנו, ה-actual מול ה-prediction, ואנחנו יכולים לבדוק בעצם כמה שגיאה קרתה לעומת התחזית, וגילינו שהשגיאה היא באזור ה-2.5%, שזה מספר יחסית טוב לתחזיות, במיוחד בשוק מאוד תנודתי. דבר זה מאפשר לנו בעצם להבין את מחירי הביטקוין באופן כללי, אך לא מדויק. יש לנו היבטים רבים לגבי הפרויקט. אחד מהם זה מניעת הטעיה. אנחנו צריכים להראות ללקוחות שלנו
שהמחירים של מחירי הביטקוין לא בהכרח יהיו כמו שהמודלים שלנו יחזו, מכיוון שהן לא ודאיות. עלינו להעביר להם כיצד הנתונים שלנו נאספו ואיך המודלים האלה פועלים ומה המגבלות של המודלים שלנו. הסחר במטבעות קריפטו הוא מאוד תנודתי, אנחנו צריכים להעביר לאנשים שמשתמשים בתחזיות ששום דבר אינו ודאי. אנחנו צריכים לוודא שהנתונים שלנו בתחזיות לא ישתמשו לרעה וימנעו מהטיות. זאת אומרת, לא להציג לאנשים שמשתמשים בהם כאילו הנתונים שלנו נכונים 100%, וגם מי שמשתמש בהם לא להשתמש בו בשביל לקדם חשיבה שלו, רצון שלו כדי להרוויח כסף על חשבון האנשים שרוצים להשתמש בתחזיות. וגם אנחנו צריכים להעביר למשתמשים לא מנוסים שהתחזיות שלנו הן לא מדויקות והכל יכול להשתנות מכיוון שהשוק מאוד תנודתי. לסיכום, בפרויקט הזה השתמשנו בתחזיות שונות כדי לראות את מחיר הביטקוין. ראינו שתחזיות שונות הביא לנו נתונים שונים, מה שבעצם מראה לנו שקשה לחזות את מחיר הביטקוין בכל מיני אינטליגנציה מלאכותית, מכיוון שזה שוק מאוד תנודתי שקשה באמת לחזות אותו. אך בכל זאת הצלחנו לחזות מחירים שיכולים לתת חשיבה אסטרטגית למחירים של הביטקוין בשנה הקרובה. בכל מקרה צריך לקחת בחשבון את ההיבטים האתיים והסיכונים שקשורים בטכנולוגיה הזאת.